שלום חברות וחברים, בועז פיילר פה עם התחזית האסטרולוגית ל-20 לנובמבר 2015, יום שישי. חברים וחברות, יום מאוד רגיש, יום שבו אנחנו כולנו רגישים מהרגיל, פגיעים מהרגיל, יום שאנחנו צריכים לשמור טוב על עצמנו וטוב על מערכות היחסים שלנו, כי באמת היום אנחנו יכולים להגיד דברים שאחר כך אנחנו נצטער עליהם, אנחנו יכולים לסעור סתם על קוסטי, ואנחנו באופן כללי דרמטיים מהרגיל. עכשיו, תשמעו, זה לא שאין שם ניצוץ של אמת. אם אנחנו מתעצבנים על משהו, כנראה שיש שם משהו שמפריע לנו. אבל האתגר היום הוא איך להשתמש בכוח שלנו, בצורה שהיא לא מניפולטיבית, בצורה שהיא אמיתית, שהיא כנה, שהיא רגישה, שהיא כן מדברת על מה שמציק לנו, ושהיא משנה באופן חיובי את מערכות היחסים סביבנו, מבלי להגיע לפיצוצים מיותרים. אם אנחנו נעשה את זה, אז אנחנו נוכל להרגיש שבאמת אנחנו, התפקיד שלנו בתוך מערכות היחסים, והאנשים שאנחנו נמצאים איתם באינטראקציה, משתנים. ושאנחנו עוברים מכשולים שעמדו בדרכנו, ושאנחנו גדלים ומתעצמים ומחכימים. אז תזכרו את כל מה שאמרתי, שיהיה לנו יום מוצלח, סוף שבוע כיפי, תודה שהקשבתם. בועז פיילר כאן, אומר להתראות ושבת שלום, נתראה מחר.